משה רבנו בחומש דברים אומר לנו, את השם האמרת היום, להיות לך לאלוקים, וללכת בדרכיו, ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. מה זה את השם האמרת היום? אז רש"י אומר שהאמרת את זה לשון הבדלה. כביכול הקדוש ברוך הוא הבדיל את עם ישראל מכל העמים וקרב אותנו אליו. כולם רחוקים והם קרובים. את השם האמרת היום. יש מהראשונים שהם מסבירים שמה הכוונה את השם האמרת. האמרת זה, זאת אומרת, זה אותו מובן, המילה, ביאור המילה הוא שונה, אבל התוצאה היא אותה תוצאה. את השם האמרת זה מהשפות הלטיניות. בשפות הלטיניות, אמור זה לשון של אהבה. את השם האמרת היום, בלעז, יש הרבה מילים בתורה שהם היום הם כבר נאבדו לנו מלשון הקודש, והן נמצאות בלשון לעז. יש הרבה דוגמאות בחזל לזה. את השם האמרת היום, להיות לך, השם האמירך היום, אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא, והוא אוהב אותנו. כשאוהבים אותו והוא אוהב אותנו, הקשר הזה הוא הבסיס שגורם לנו ללכת בדרכיו, ולשמור כל חוקיו, ומצוותיו, ומשפטיו. זאת אומרת, יש איזשהו משהו, אנחנו רוצים, כולם הרי רוצים להיות עובדי השם ברמה כזו או אחרת, אבל משהו מתקלקל לנו בדרך, אבל אם רוצים את העוגן, מה יכול, מה לתפוס אותנו, מה מקבע אותנו בעבודת השם? אז משה רבינו אומר, את השם אמרת היום, תאהב אותו. תאהב אותו. אתה קרוב אליו, ואז עם אלה, להיות לך לאלוקים וללכת בדרכיו, לשמור מצוותיו, חוקותיו. הרמב״ם גם כותב את זה. בלשון אחרת, אבל הוא גם כותב את זה. ויחי הדרך לאהבתו ויראתו. איך הדרך כדי שאני רוצה לאהוב את בורא עולם? בשעה שהתבונן האדם במעשיו וברואיו הנפלאים הגדולים ויראה מהם חוכמתו שאין לה ערך ולא קץ, מיד הוא אוהב ומשבח ומפאר ומתאווה את האהבה הגדולה לידע השם הגדול, כמו שאמר דוד, צמאה נפשי לאלוקים. כשהאדם עם אדם היה מסתובב בעולם, אבל באמת מסתובב במבט מפוקח ומסתכל על כל הבריאה, על כל מה שיש לבריאה להציע, על כל היופי, המורכבות, השלמות של הבריאה, הוא היה אמור להתפעל, להתפעל ממה, ממי שעשה את זה. אם יש כזו בריאה מפותחת, אז רק מעיד על המפתח, זה היה גורם, כן, לאדם לבוא, לשאוף, להיות קרוב לדבר הזה, יש כזו ישות מפותחת, כזה דבר גדול שידע לברוא דבר כזה, אני רוצה להיות בה קרוב אליו, להיות כמור. וכשמחשב בדברים האלו עצמן, הכוונה היא כשהוא חושב על זה, מיד הוא נרתע לאחורה ויפחד ויודע שהוא בריאה קטנה, שפלה, אפלה, עומדת בדעת קלה, מעוטה לפני תמים דעים, לפני בורא עולם. כמו שאמר דוד, כי ירא שמך, מעשה אצבעותיך, מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו. כשאדם קולט, אז מה זה הבורא? אז הוא קולט כמה הוא קטן. זה בונה לו תמונת עולם אחרת לגמרי, מהיום יום שאני ואפסי עוד. וזה פסוקים, שאו מרום עיניכם, וראו מברא אלה. אז כשאדם קולט מה זה בורא עולם, אז הוא אוטומטית, הוא רוצה להיות כזה. מגיעה הגמרא ואומרת לנו, אבא שאול אומר, זה כלי וענווהו. מה הכוונה וענווהו? אני כמוהו. מה זאת אומרת? הווה דומה לו. מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא חנון? אף אתה חנון. מה הוא? להיות דומה לבורא עולם. בקיצור, אז התמונה שהפסוקים וחז"ל והרמב״ם, כן, בונה לנו על עבודת השם, היא קלי קלות. מאוד פשוט. פשוט לעמוד, להסתכל, להתבונן, להגיע למסקנה הנכונה. אחד ועוד אחד, אתה רוצה להיות כזה, ונגמר הסיפור. והרי אנחנו צדיקים גמורים. הבעיה היא שזה לא עובד. איך אנחנו יודעים שזה לא עובד? כל מראה קרובה מראה לנו שזה לא עובד. תסתכלו בכל מראה, תראו שהעסק הזה לא עובד. זה לא עובד. אבל הבעיה שזה לא עובד היא תמוע פעמיים. כפליים. הרי כל מי שקצת חושב וקצת יודע בעולם הזה, אז הוא יודע שכל דבר, כל מחשבה שנראית לנו הכי עצמית, הכי אינטימית שלי עם עצמי, היא בכלל לא מעצמי. כל מה שאנחנו חושבים, כל מה שאנחנו חושבים שאנחנו חושבים,
הכל זה, אנחנו דברים נרכשים, זה התנאה החברתית, אנחנו רואים ואנחנו מעצבים את הדעת שלנו. מי, אני מתלבש כמו שאני חושב שיפה? לא, אני, כמו שהסביבה שלי מתלבשת, ככה אני מתלבש. כל מושגי היופי שלנו הם יחסיים לאופנה שעכשיו נוהגת. לא אנחנו המצאנו אותה, ואנחנו לא נודיע עליה כשיש לה פג תוקף. באיזשהו מקום מחליטים שזהו זה נגמר, עוברים למשהו חדש, שכשאנחנו רואים אותו ברגע הראשון, אנחנו אומרים, מה, זה הולכים לבוש עכשיו? אבל אחרי חודשיים זה הכי יפה בעולם. וזה נדמה לנו שזה כאילו אנחנו, מה, זה יפה? מה, לא רואים שזה יפה? לא, זה ממש לא יפה. זה לא יפה. לא חשבנו אף פעם שזה יפה. אנחנו גם לא החלטנו שזה יפה. זה מגיע אלינו. מה שנראה לנו טוב ונכון, זה דברים שלימדו אותנו שזה טוב וזה נכון, ומה שמדברים שלא נכון, ולא, בקיצור, כל מה שרץ לנו בראש, אנחנו, ויושבים אנשים חכמים מאוד במקומות אפלים, ומחליטים לנו מה אנחנו נחשוב בשבוע הקרוב, בחודש הקרוב, בשנה הקרובה, מעצבים דעת קהל, מעצבים תרבות, מעצבים הכל. זאת אומרת, כל מה שאנחנו, זה בעצם התפעלות ממה שאנחנו רואים. מראים לנו דברים וגורמים לנו להגיע למסקנות מסוימות. וזה אנחנו. אבל הקופירייטר הכי גדול בבריאה זה בורא עולם. את מה שהוא שם לנו מול העיניים, אין עוד מישהו שיודע לשים דבר כל כך יפה. הביצוע הכי יפה של הפרסומת הכי מעוללת, זה פחות מפסגה אחת מושלגת באלפים, באורגינל. אבל אנחנו נופלים בפח, אנחנו מתעצבים מה שאנחנו רואים, אבל לא מה שבורא עולם מראה לנו. זאת אומרת, התורה כשהיא אומרת לנו את השם האמרת היום להיות לך לאלוקים, אתה אוהב אותו ואתה מקבל אותו להיות אלוקים שלך, ללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומשפטיו, טוב. מה שאומר הרמב״ם, תסתכל, תתבונן, תתאהב בו, תרצה להיות כמוהו, תרצה להידבק בדרכיו, זה אחד לאחד. מהו רחום, הפתה רחום. זה אחד לאחד, כשאתה רואה דבר כל כך יפה, זה מעצב אותך, אתה רוצה להיות כזה. אנחנו הרי מחכיינים, אנחנו מחכים כל דבר. אז למה בכל דבר בעולם זה עובד? מה זה עובד? עובד יופי. כל הסיסטם, כל השיטה עובדת ככה. אבל כשמגיעים לעבודת השם שלנו, ואנחנו עומדים למול באמת הממציא הגדול ביותר, שייצר את הדבר הנפלא ביותר, ואין כמוהו באמת, אנחנו עומדים מול הדבר הזה, אנחנו משתוממים, זה לא עובד. פה אנחנו כאילו נאטמים, לא קולטים. לא, לא, הסימון לא יורד. אנחנו רואים, כן, כל אחד, אחד רואה איזה המצאה, הוא מת לדעת מי המציא את זה. אבל כשאנחנו רואים הרבה דברים אחרים, אנחנו לא מחפשים את הבורא, לא מחפשים אותו. לא מחפשים אותו. לא מחפשים. איפה הקשר? למה... כן, מילא זה היה דבר שהוא קשה לעשות. אז אני מבין. אנחנו סתומים, לא מבינים שום דבר. אבל אנחנו מאוד מבינים. יש לנו אוזניים ועיניים, אנחנו קולטים כל הזמן מסרים, אנחנו מתעצבים כל הזמן מחדש. מתעצבים בקצב מאוד מאוד מהיר. מאוד מאוד מהיר. מתעצבים, מתעצבים, מתעצבים. יש בחירות, אם תראו, כל פעם יש איזושהי מפלגת אווירה שקולטת המון מנדטים, תזוזה בין... אנחנו מתעצבים במהירות אדירה, אנחנו קולטים כל הזמן. ולכאורה את המסר הראשי בבריאה, הכי משמעותי, פספסים. איך זה יכול להיות? מה... אתם שמים לב שמשהו כאן לא הגיוני במערכת, משהו כאן לא, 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 לא סביר. עכשיו בינינו, זה הרי המפתח שלנו באמת להיות מה שאנחנו צריכים להיות. זאת אומרת, אם נבראנו כיצורים כאלה שכל כך מושפעים בקלות, נבראנו ככאלה כי זה המפתח שלנו להיות באמת מה שצריך, להידבק בהשם. אנחנו לוקחים את זה לכל מה שלא צריך, ומה שצריך אנחנו לא אטומים. זה לא שאנחנו רואים ולא שמים לב, כאילו בכלל לא רואים, לא, לא, לא נושא בכלל. לא נושא. אז מי מדבר על זה? הנביאים מדברים על זה, והגמרא מפרטת. כשהגיע הרב דימי, רב דימי הגיע לבבל, מארץ ישראל. אז כשהוא הגיע, הוא אמר להם דרשה. כי עד הרב דימי אמר 18 כללות, כילל ישעיהו את ישראל, ולא נתקררה דעתו עד שאמר להם המקרא הזה. וניגש העם איש באיש ואיש ברעהו, ירהבו הנער בזקן והנקלה בנכבד.
18 קללות קילל ישעיהו את עם ישראל, והוא לא נרגע עד שגם בסוף הוסיף עוד משהו. בגמרא מפרטת. 18 קללות, מה העניינו? מה זה 18 קללות? בכתיב, כי הנה האדון השם צבקות מסיר מירושלים ומיהודה, משען ומשענה, זה פסוקים בישעיהו. כי הנה האדון השם צבקות מסיר מירושלים ומיהודה, כמונה מעם ישראל. משען ומשענה, כל משען לחם, כל משען מים, גיבור ואיש מלחמה, שופט ונביא וקוסם וזקן, שר חמישים ונשוא פנים ויועץ וחכם חרשים, ונבון לחש. מה זה כל הרשימה הזאת? ובמקומם, ונתתי נערים שריהם ותעלולים עם של רובם. זה פסוקים מישעיהו. ואז הוא מבאר אותם. כי הנה האדון השם צבקות מסיר. מה הוא מסיר? משען. משען מה זה? בעלי מקרא. אנשים שבקיעים במקרא, בתורה. ומשענה. אני אקח לכם גם את אלו שהם בעלי משנה. אני מסיר מירושלים כל משען לחם, אלו בעלי תלמוד. וכל משען מים, אלו בעלי אגדה. גיבור זה בעל שמועות, כן? מימרות של חכמים שנאמרות מפי השמוע. ואיש מלחמה זה שיודע לישא וליתן מלחמתה של תורה. שופט זה דיין. את כל הדברים האלה השם יסיר אותם. ככה ישעיהו מקלל את עם ישראל, אני מסיר מיהודה מירושלים. ונביא, לא אליכם נביאים. כמשמעו, קוסם זה מלך. שנאמר קסם על שפתי מלך, למה קוסם נקרא מלך? לא, יש פסוקים לזה. וזקן, מה זה זקן? גם זקנים לא יהיה. לא יהיה זקנים? יהיה זקנים. לא, זקן אמיתי. זה שראוי לישיבה, אדם מיושב בדעתו, שר החמישים, שתי פירושים, או אחד שיודע לישא וליתן בחמישה חומשי תורה, או הכוונה שזה אדם בן 50 שמסוגל כבר מספיק בוגר להיות מתורגמן על הציבור, אין מעמידים אלא מגיל 50. ונשאו פנים, גם את זה בורא עולם יסיר מאיתנו. מה זה נשאו פנים? זה שנושאים לדורו בעבורו למעלה, כגון רבי חנינא בן דוסא, שבשמיים יש כזה אחד, רואים כזה אחד למעלה, או נושאים פנים לדורו. ולמטה, כגון רבי אבאו בקיסר, רבי אבאו כשהיה מגיע אל הקיסר, אז מאוד כיבדו אותו שם, וזה היה סנגור טוב לעם ישראל. גם זה לא יהיה לנו שום דבר. ויועץ, זה שיודע לעבר שנים ולקבוע חודשים. וחכם, זה תלמיד המחכים את רבותיו, גם זה לא יהיה. לא יהיה. חרשים, יש אנשים שבשעה שהם פותחים את הפה, אז הם כולם משתתקים, נעשים, אף אחד לא יודע לדבר, כולם חרשים. גם זה לא יהיה. ונבון, לא יהיה אנשים נבונים. נבונים זה אנשים שמבינים דבר מתוך דבר. אתה אומר להם משהו, מבינים את זה ככה, אז הוא מבין עוד מה. גם זה לא יהיה. לחש, לא יהיה גם אנשים שיודעים לחש. מה זה לחש? אלו דברי תורה שנמסרים בלחש. סוד, תורת הסוד. גם זה לא יהיה. מה תגידו, אבל יש שם מקובלים. זה נגד הגמרא. אני אגיד לכם. ונתתי נערים שריהם. אמר רבי אלעזר, מה זה נערים? זה בני אדם שמנוערים מן המצוות. הם יהיו השרים שלהם. טוב, זה גם כתוב בעיתון, לא צריך לגמרא כבר. ותעלולים הם שלו בה, מה זה תעלולים? תעלה בני תעלה, זה שואלים בני שואלים. הכוונה זה תחמנים. היום כדי להפך להיות נשיא, נושא משרה, לא צריך להיות באמת חכם. צריך להיות איזשהו שואל, שואל זה תחמן, זה ארמומי. כאילו ארמומים, בני ארמומים, ועושים קובל, וככה משתלטים על הציבור, משתלטים ועושים. ולא נתקררה דעתו של ישעיהו עד שאמר להם, ירעבו הנער בזקן. לא רק שהנערים ישלטו עליהם, אלא עוד הנערים האלה, הם ירהיבו, הם יתגאו על הזקנים, על החכמים. אלו בני אדם שמנוערים מן המצוות, ירהבו במי שממולא במצוות כרימון. יזלזלו בהם, והנקלה בנכבד. יבוא מי שחמורות דומות עליו כקלות, וירהבו במי שקלות דומות עליו כחמורות. יש אנשים שעבירות חמורות, בשבילם זה שום דבר. הם יבואו ויבוזו לאנשים שאצלהם אפילו דברים קלים, זה חמור אצלהם מאוד ולא נכשלים בשום דבר. טוב, זה נראה כמו מה שקורה היום. אבל תשימו לב מה ישעיהו מקלל את עם ישראל. הוא מקלל את עם ישראל שכל המערכות שקשורות לשכל, להבנה רוחנית, בעלי תורה, בעלי משנה, בעלי גמרא, בעלי שמועות, תלמיד שמחכים את רבו, נבון, מבין דבר, כל הדברים האלה, כל המערכות האלה, הרי אני מסיר מכם.
אומרת, כשאנחנו נתקלים בבעיה כזאת, שאנחנו, מצד אחד אנחנו אומרים, אנחנו הרי מושפעים, יש לנו הרי שכל, ואנחנו כל הזמן סקרנים, מסתכלים סביבנו וקולטים מסרים, וזה משפיע עלינו. זה הרי קיים בעולם. אז למה כשמגיעים אל סיבת הסיבות ועילת העילות, אל בורא עולם, להסיק את המסקנה הפשוטה, כמו שהרמב״ם כותב, כמו שהתורה, כן, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה, שאלה פשוטה עם תשובה פשוטה. למה פה אנחנו נעלמים דום? תשובה, כי בכל מה שקשור לתפקודי רוחניות של השכל שלנו, הסקת מסקנות רוחניות, רובצת עלינו כללה מישעיהו הנביא. לא יהיה. לא יהיה. זאת אומרת, אנחנו באמת רואים, כן, חברות הייטק מפוארות, ממציאים דברים שהדעת לא סובלת, דברים נפלאים. דברים נפלאים. יש המון שכל בעולם. נפתחים שערי החוכמה. אתם יודעים מה? אפילו היום, כן, מי שרוצה היום ללמוד מקצוע בתורה אפילו, בכל מקצוע שלא יהיה, החשיפה, האפשרות היום לגשת ולשמוע, היא כמעט לא מוגבלת. פעם מי שהיה רוצה ללמוד משהו, היה צריך לעבור שבעה ימים ונערות ולהגיע, לגלות וגולל למקום תורה, ולמצוא איזה רבי, ולמצוא איזה מקום, ולהשקיע. היום, ככה עושה ככה, כל הרבנים, כל הדברים, הכל נגיש, הכל בכל. אבל זה עובד ביחס הפוך, הכל כאילו גלוי, וככל שגם הכל יותר גלוי, אנחנו יותר סתומים ולא מבינים. כאילו יודעים הכל ולא יודעים כלום. תובנות פשוטות רוחניות, כן, עמוקות, שפעם היה לאנשים שבאמת לא ידעו הרבה, אנחנו שיודעים הרבה יותר מהם בידע, מבחינת האינפורמציה, אבל אנחנו אטומים לגמרי, סתומים. מי שזכה לראות סקנים של פעם, יכול לשים לב לזה. הם לא ידעו הרבה, אבל היה להם עומק רוחני כזה, ברור. ואנחנו עם הרבה יותר ידע מהם ושכלול, אנחנו אטומים לגמרי. כן, אומר לנו, אומרת הגמרא, הגמרא מביאה, רב דימי בר אמר, רבותיי, זה פסוקים בנביא. 18 קללות קילל ישעיהו את ישראל. כל מה שקשור לרוחניות, תקוע, לא עובד, לא עובד. וזה הנה, זה קם מול... הנביא ישעיהו אומר, כן, קרא לכם עוד פסוקים. זה דברי הנביא, מקודם קראת לכם ישעיהו פרק ג' עכשיו אני אקרא לכם ישעיהו פרק חפתית. כי נסח עליכם השם רוח תרדמה. הקדוש ברוך הוא מרדים אתכם. אדם רדום, מדברים אליו, הוא רדום, הוא לא שם לב, מה אמרת, הוא רדום. ויעצם את עיניכם, את הנביאים ואת ראשיכם החוזים כיסה. לא רק שאתם רדומים, גם הנביאים וראשיכם. כן, הרי הנביאים הרי הם רואים מה שאנחנו לא רואים, אבל הוא כיסה להם את הראש, הם לא רואים. ותהי לכם חזות הכל, הכל נראה לכם כמו מה? כדברי הספר החתום, כמו ספר סגור. ספר סגור, אי אפשר לדעת מה כתוב בפנים, צריכים לפתוח כדי לקרוא. ספר סגור, אשר יתנו אותו אל יודע הספר למור קרן הזה, ואמר לא אוכל כי חתום הוא. יתנו לבנם ספר סגור, בוא תקרא. הוא אומר איך אני אקרא, זה סגור, תפתח את הספר, אני אקרא. אני לא יכול לדעת מה כתוב בפנים. או הוא אומר, וניתן הספר על אשר לא ידע ספר. או שאני אקח ספר ואני אקח אותו ואתן אותו לאחד שלא יודע לקרוא. ואני אומר, תקרא בבקשה, לאמור קרן הזה, ואמר, לא ידעתי ספר, אני לא יודע לקרוא. אז בקיצור, או שאתה נותן ספר למישהו שיודע לקרוא, אבל הספר סגור, הוא לא יכול לקרוא מה כתוב בפנים. או לאדם עם ספר פתוח, אבל לא יודע לקרוא. התוצאה תהיה, הספר נמצא והבן אדם נמצא, אבל האינפורמציה לא עוברת. ויאמר השם, למה? למה זה יקרה? אומר הנביא ישעיהו. ויאמר השם, יען, כי ניגש העם הזה בפיו ובשפתיו כיבדוני, וליבו רחק ממני. מה, בגלל שאנשים לא היו דתיים, לא קיימו מצוות? לא, קיימו. כי ניגש העם הזה בפיו ובשפתיו כיבדוני. באו לבתי כנסיות, מילאו אותם, התפללו, דיברו דברי תורה, הכל היה בסדר, לא היה חסר שום דבר. אבל ליבו רחק ממני, אבל היה בלי לב, בלי פנים. חיצוני, הכל מאוד יפה, יש הכל, יש. הסוכות היפות שעושים היום, העידור בארבעת המינים, כל המצוות. שלא נדבר, אנשים מכבדים את השבת, הם מאכלים ומשתים,
מאוד יפה. לא היה דברים כאלה פעם, לא היה. המצוות נעשות חיצונית, הכל מאוד יפה, מאוד יפה. תפילין, מי שלא מהדר מי יודע כמה במצוות תפילין, כן, לא קנה את הכי יקרות בשוק, אבל הבתים שלו, הרמת הידור של בתים של תפילין, הפשוטות היום, זה דברים שאבותינו יכלו רק לחלום על רמות הידור כאלה. התפילין הן מודרות מאוד, אבל הראש שמתחת לתפילין לא מודר, זה הבעיה. ויאמר השם יען כי ניגש העם הזה בפיו ובשפתיו כיבדוני, וליבו ריחק ממני, ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. הם רגילים לעשות את המצוות, אז הם עושים, אז כל שבת, אותו נועל, כידו, זה, הכל זה כמו נועל כזה. אין לב, אין עבודה, אין התרגשות, אין ספיגה, משהו לבפנים, הכל חיצוני. כמו מכונות, עושים, הכל פיקס, אבל מכונה. לכן, אומר הקדוש ברוך הוא, הנני יוסיף להפליא את העם הזה, אפלה ואפלה. אני אגרום פלאי פלאות, ועבדה חוכמת חכמיו, ובינת נבוניו תסתתר. בגלל שעושים הכל פיקס, אבל בלי לב, לכן חוכמת חכמיו, כן, תובד, ועבדה חוכמת חכמיו, ובינת נבוניו תסתתר. הסבא מכלא מגיע ואומר, מה כתוב כאן בפסוק? לשים לב. לא כתוב שחוכמת החכמים תיעלם. לא יהיה שכל יותר. לא. כתוב שזה יאבד, יסתתר. מה ההבדל בין יעלם לבין לאבד? להיעלם זה לאבד, להעלים את הדבר, אין אותו יותר. פה לא כתוב שזה ייעלם. יהיה הרבה חוכמה, יהיה הרבה חוכמה. אבל היא תהיה כמו אבדה. אבדה זה החפץ נמצא, רק אני לא יודע איפה הוא. תסתתר, החפץ נמצא, רק הוא מסתתר, אני לא רואה אותו. זאת אומרת, יהיה הרבה חוכמה, לא תהיה בעיה שלא יהיה שכל. אנחנו רואים את זה. היכולת היום שלנו לחשוב ולחשב, כן, רמה של בחורים בישיבות קטנות, היא רמה גבוהה מאוד. אבל מבחינת הפנימיות של הבני האדם, אנחנו גם כמבוגרים רואים את זה. מה שאנחנו היום יודעים, איפה, למי מאבותינו בעיירות השכוחות איפה שהם גרו, לא משנה איפה שתשימו אצבע על הגלובוס, יכלו לשמוע שיעור מהסוג שאני עכשיו מוסר לכם. מי שרצה לשמוע כזה שיעור, היה צריך לנסוע רחוק, רחוק, עד למיר, ולחפש שם את הרברוכם, והוא היה מספר לו את השיעור הזה, כזה שיעור שלו, לא שלי. אבל כל מי שלא יכול להגיע לשם, לא היה לו את זה. לא יכול להגיע לזה. אבל היום, כל אחד, כל מקום וכל זמן. הכל... זה לא, לא שאין חוכמה. יש הרבה חוכמה. אבל לא מצליחים לעשות שום דבר עם החוכמה הזאת. זה לא מגיע לכלום. ברוך אתה עדיין אלינו, אנחנו לא משהו הכולים ודורי. זה לא מצליח להגיע לשום דבר. ואומר הסבא מכלם, וזה המידה כנגד מידה. כשמקיימים מצוות בלי תוכן, בלי התוך שלהם, בלי העומק שלהם, אז אתה מקבל גם כן את הכל הכי משוכלל, אבל אתה לא מצליח להגיע לעומק שלו. זאת אומרת, אנחנו מבינים הכל, אבל זה לא משפיע עלינו. אנחנו רואים הכל, אבל זה לא משפיע עלינו, לא עובר פנימה. אנחנו תקועים בחיצוניות, אנחנו יכולים ללמוד גמרא ברמה מאוד גבוהה, אבל אנחנו לא מתקדשים כמו שצריך מכתוך הדברים האלה. אנחנו לא מתפעלים, זה לא עובד פנימה. ולמה? זה מידה כנגד מידה. אנחנו מקיימים מצוות בצורה חיצונית, מאוד משוכלל חיצונית ויפה, אבל בלי לב. בלי לב, בלי התרגלות, בלי... אין, זה חסר. אתה עושה חיצוני בלי פנים? אין בעיה. אז גם החוכמה תסתתר, היא תהיה. אבל היא לא תגיע לך לשום מקום. היא לא תגיע לשום מקום. פלאי פלאות. זה פלאי פלאות לחשוב על זה. זה מידה כנגד מידה. תראו איך הגמרא מביאה. זה כתוב במשלי, אבל הגמרא דורשת את זה. על עבודת השם, על עומק בעבודת השם. אמר רבי שמואל בר נחמני, מהי דכתיב, זה פסוק במשלי, איילת אהבים ויעלת חן. מפני מה נמשלו דברי תורה כאיילה? למה דברי תורה נמשלים כמו איילה? איילת אהבים ויעלת חן. שמה שלמה המלך מדבר על התורה, על הקשר שלנו עם התורה. לומר לך, מה איילה זו רחמת צר וחביבה על בועלה כל שעה ושעה כשעה ראשונה?
אף דברי תורה חביבין על לומדיהם כל שעה ושעה כשעה ראשונה. זה דבר שהוא פלא באופן כללי. הקשר, כן, כל שיר השירים, שלום המלך מדבר על זה הרבה, גם בקהלת, גם במשלי הרבה, וגם בשיר השירים. הקשר שלנו עם בורא עולם, זאת אומרת, זה עם אהבה, אהבה, אהבה. אהבה. אהבה בעצם זה מדבר על איזשהו רגש שהוא מאוד מאוד עדין. רגש שהוא מאוד מאוד חזק. ואם תשימו לב שכשהרגש הזה עובד על בן אדם, הוא יכול, עלול לאבד את הראש שלו. לאבד את הראש שלו. כן, כל אחד, תמיד אני אומר את זה, וכל מי שיכול לראות את זה, אני לא מדבר על בני אדם אוהבים אחד את השני, אבל רואים את זה גם על הורים וילדים. כן, הורה לוקח את הילד שלו, רואים, הורה יושב עם הילד שלו, והוא מחבק אותו וחונק אותו, וזה משנה. מתעלל בילד. יש הורים שמהדרים לנגוס בילד, לנשוך אותו. אני אוכל אותך, אני... צריך להזמין משטרה לאבא הזה, מה אתה עושה לילד? מה אתה עושה לילד הזה? אתה מתעלל בילד. עכשיו, זה אותו אדם, הוא אמור להיות זה שהכי אוהב את הילד הזה. אבל הוא באמת מאבד את הראש. הוא באמת מאבד את הראש. כשהרגש הזה מגיע, כן, זה רגש שהוא מאוד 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 עמוק. כשהרגש הזה מגיע, זה גורם לנו באמת להיות במקום שהוא מאוד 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 מאוד... אין לנו יכולת אפילו להביע במילים את הרגש הזה. כשהוא תופס אותנו חזק, הוא מערבב אותנו. אז כשרוצים לתת דוגמה על קשר עם בורא עולם, כן, ברמה הכי עמוקה, נותנים לנו דוגמה לדבר שהוא פועל לנו הכי חזק, ואין לנו אפילו מילים לתאר אותו, כמשל, אהבה. הילד אהבים ויעלתכם. הקשר עם התורה אמור להיות כזה שכל פעם שלומדים משהו, וזה לא משנה אם זה אותו משהו פעם 500, זה מטרף כמו הפעם הראשונה. אצלנו זה לא ככה, נכון? או יגידו לי משהו עוד פעם, פעם שנייה, אומרת, לא, לא, זה כבר שמעתי. זה כבר שמעתי. יש לך משהו אחר? אני אומר, לא ככה. אבל דברי תורה חביבים על לומדיהם כל שעה ושעה כשעה ראשונה. אתם שמים לב שאנחנו מאבדים, כשאנחנו תקועים רק בציפה, טוב, את זה כבר ראיתי, תעביר הלאה. אני אומר, מה ראית? ראית, אבל יש לזה עומק, ועומק של עומק, ועומק של עומק של עומק, ועומק של עומק של עומק. זה ים, אבל כשאין לך שום חשיפה לנקודות של עומק של איכות, באמת, פעם שנייה זה כבר משעמם. טוב, זה כבר ראיתי, יאללה, תעביר. ויעלת חן, שמעלת חן הלומדיה. זה גם דבר שאי אפשר להבין אותו, אבל כל מי שרואה לומדי תורה, רואה את החן שנסוך להם על הפנים. דדיה ירבוך בכל עת. התורה, למה נמשלו דברי תורה כדד? מה דד זה כל זמן שתינוק ממשמש בו מוצא בו חלב? אבל דברי תורה כל זמן שאדם הוגה בהן מוצא בהן טעם. תן לכם משל, כן? אני לוקח גרגיר של חיטה. גרגיר של חיטה זה כלום שבכלום. כלום, אפשר לאכול אותו ברגע אחד, אפילו לא יסביע. מה זה גרגיר? שום דבר. אבל גרגיר של חיטה זה אינסוף. מה זה אינסוף? זה כלום. לא, זה דבר כל כך גדול שהוא אינסופי. אתה עובד עלינו? לא, פשוט. ניקח את הגרגיר הזה ונזרע אותו באדמה, וייצא לנו שיבולת שיש בה כמה וכמה גרגירים, וניקח אותם ונזרע אותם. ייצא לנו עכשיו, לאט לאט אנחנו בתוך כמה וכמה מחזורי זריעה, אנחנו נגיע בסוף למצב שאפשר למלא את כל הקוסמוס בחיטה. כל הקוסמוס למלא אותו בחיטה. וזה אינסופי ואינסופי. איפה האינסוף הזה נמצא? בגרגיר אחד קטן. זאת אומרת, כשמסתכלים על הגרגיר הקטן בצורה שטחית, מה הבאת לי גרגיר? כלום. זה מה שיש לך להביא לי? זה מני צחוק? הבאת לך חתיכה של אינסוף. התינוק, כן, כשהוא יונק מהאימא שלו, הרי כמה שהוא יונק יוצא עוד ועוד חלב. התפיסה של התינוק, התינוק, כן, הוא עושה את זה בלי שכל, אבל זה כמשל. המשל הוא שהתינוק, במה הוא נאחז? הוא נאחז בנביאה האינסופית שיש מהאימא, שזה לא נגמר, הוא שותה עוד ושותה עוד, והוא גודל. וזה חלב, זה פורמולה שמתאימה לו לחודש הראשון שהוא נולד, וזה פורמולה שמתאימה לגיל חצי שנה, ולגיל שנה. זה לא צריך בחנות לשאול, בקש שלב אחד, שלב שתיים, שלב שלוש, זה גודל איתו. וזה נמצא פה משהו שהוא תפיסה ערכית עמוקה של... התורה היא ככה, היא אינסופית. אם תופסים את זה, כן, כחצי ליטר חלב, אז באמת זה טיפשות. אז שתית את זה, נגמר.
לא, יש כאן משהו שנובע בלי סוף, אותו דבר, אותו הדבר, אותו הדבר תורה. תפיסה של עומק, אנחנו נעדרים, אנחנו נעדרים בעין, כן? אנחנו חסרים את התחושה הזאת. דדיה ירבוך בכל עת, למה נמשלו דברי תורה כדד? מה דד זה כל זמן שתינוק ממשמש בו, מוצא בו חלב? אף דברי תורה כל זמן שאדם הוגה בהן, מוצא בהן טעם, זה אין סוף של דברים מדבר אחד, לא מריבוי, מדבר אחד. אנחנו אומרים, אני צריכה לדעת את כל השעס, כל הזה, כל התורה, הלוואי תדע עמוד אחד, משהו. מה יש בעמוד אחד לדעת? זה בלי סוף. באהבתה תשגה תמיד, כגון רבי אלעזר בן פדת, אמרו עליו רבי אלעזר בן פדת שהיושב בשוק התחתון של ציפורי, ועסק בתורה, וסדינו מוטל בשוק העליון של ציפור, הוא ישב מקום אחד, והחליפה שלו הייתה זרוקה במקום אחר. הוא לא שם לב. באהבתה תשגה תמיד. אדם הוא כל כך הוא. זה רגשות כאלה נאצלים. אנחנו קוראים את הגמרא הזאת על דברי שלמה המלך, הילד אהבים ועלת חן. זה יפה להתרגש עם זה, אבל זה לא ממש העולם שלנו. אתם מרגישים את הכנסח עליכם השם רוח תרדמה? ויעצם השם את עיניכם. אתם לא רואים. ולמה זה? זה עונש. זה עונש. אתם נמצאים מול הדבר הכי גדול, הכי מרשים, הכי שיכול לטרף בן אדם. דברים תפלים, תפלים, דברים תפלים ליד הדבר האמיתי. אתם רואים אותם, כל לוח פרסומת משבש אחד השכל עושה לך ריסט. אתה מעכשיו, אתה כבר לא אוהב את הרכבים האלה, אז התחלת לאהוב ליין חדש. מה קרה? טמטמו אותך. שיגעו אותך. אתה לא רוצה עכשיו המון כסף על זה. על מה? צעקו לך איזה לוח פרסומת. שטויות במיץ גורמות לנו להתהפך, והדבר האמיתי שאנחנו רואים מול העיניים לא מצליח לתת סטארטר. אתה מניע, מניע, וזה על ריק. ריק, ריק, על ריק. אתה מעלה טורים, אוטו לא זז. זה משהו פה לא הגיוני. כן, כן. אומר לנו, אני וישעיהו. פרק ג', פרק חפתת. יען כי ניגש העם הזה בפיו ובשפתיו כיבדוני. מקיימים מצוות. אני לא דבר אלה שלא מקיימים. מקיימים מצוות. אבל היא בו רחק ממני. ותהיים יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. הם בגלל הרגילים עושים מה שהם רגילים. כל יום, כל יום, כל יום, אותו שעה, אותו זמן, כאן, מתנדנד אותו התנדנדויות, גומר 18 באותם שניות, אותו דבר, הכל כמו מכונה. הוא מבסוט. מקיים מצוות. אתה עושה הכל חיצוני בלי לב, בלי עומק, אתה תקלוט הכל בלי לב, בלי עומק. זה לא משפיע עליך, לא תופס אותך. אתם תראו, אפילו עדיין נמצא כבר בשיעור תורה והוא כבר כן מתרגש, זה כבר כן תופס אותו, זה לא מחזיק עד הדלת. זה עובר, זה נגמר. אנחנו רואים את זה, לא תופס אותנו. אמר רבי שמעון בן עזאי, כן? בן עזאי הרגיל, מה שהתנא, בן עזאי, השם שלו הפרטי זה השמעון. אמר רבי שמעון בן עזאי, נאמר בשור הגס, אישה ריח ניחוח. ובעוף הדק, שור הגס כוונה שור הגדול, כתוב, אישה ריח ניחוח. בעוף, עוף זה ציפור קטנה. גם עליה נאמר, אישה ריח ניחוח. ובמנחה, אישה ריח ניחוח. גם על מנחה כתוב, מנחה זה חיטה. אישה ריח ניחוח. לומר לך, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. לבורא עולם זה לא משנה איזה קורבן אתה מביא, שור ענק, טון, טון וחצי, או אתה מביא עוף קטן, או אתה מביא חצי קילו קמח. סולת. זה לא משנה, כולם אישי ריח ניחוח. אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. כי רחמנה לי בבית. אנחנו אלופים, כן, אדם מגיע, איפה מעורר אותנו התפעלות? אחד הבא, אגיד לספר לכם שהוא אמר פרק תהילים. נו, בסדר, חזק וברוך, שכוח, כל הכבוד. אחד אגיד לכם, אני 1,000 ספרים. או, 1,000 ספרים, 1,000 פעם ספר תהילים. מה זה, ספרי תהילים בורא עולם לוקח אותם בקילו? מה זה הדבר הזה? זה בערך כמו שאני אגיד, שפה מולי יושבים עכשיו כאן 5 טון בני אדם. בני אדם לא נספרים בקילו, נספרים באיכויות. בורא עולם צריך מילה אחת, הרגש אחד אמיתי, נכון, טהור ונקי, לא 1,000 ספרים. אם 1,000 ספרים הביאו אותך להרגש אחד, היה שווה. אבל לא שם נמצא, אבל בורא עולם לא מחפש את 1,000 ספרים, הוא מחפש את הלב שיהיה באחד מהספרים. את הלב, את זה הוא מחפש. חז"ל אומרים את זה, טוב מעט בכוונה, מרוב שלא בכוונה. בורא עולם תופס את מה?
בורא עולם תופס את מה? בורא עולם תופס את התפיסות הרוחניות שלנו. את זה הוא מחפש, את הרוחניות, את הפנים. אנחנו נעדרים את זה, זה חסר לנו. חסר לנו. חסר. אם אנחנו קולטים טוב את מה שאני, על מה שאנחנו מדברים עכשיו, קל מאוד עכשיו לשמוע, תראו, נקרא קצת את משלי, כן, שלמה המלך. הם קראנו גם נביא, גם שלמה המלך. בואו תראו עוד קטע בשלמה המלך. זה גם משלי, פרק ה. בני, לחוכמתי הקשיבה, לתבונתי הת אוזנך, לשמור מזימות ודעת שפתיך ינצור. מי שיסתכל במשלי, זה יושב על תמיד על חוכמה, בינה ודעת. בני, לחוכמתי הקשיבה, לתבונתי, דעת. תמיד זה הולך על ה... בלי להיכנס למה ומה, אבל זה ספר עמוק מאוד, משלי. כינופת תיטוף נסיפתי זרה, וחלק משמן חיקה. שלמה המלך מדמה לנו את עבודת השם שלנו, את הנקודה האמיתית, את החיבור לדבר האמיתי, לעומת הדבר הלא אמיתי, זה כמו אישה זרה שמפתה אדם להגיע אליה במקום שהוא יתחבר לאשתו. כינופת תיטוף נסיפתי זרה, וחלק משמן חיקה. היא יודעת, איך אומרים, השפתיים שלה היא מדברת מילות חנופה והיא מחמיאה, היא גורמת לך, כן, נופת תיטופנה. חלק משמן חיקה, זה תפיסות חיצוניות מאוד, אבל הן מושכות אותנו. ואחריתה, מרק על הענה, חדה כחרב פיות. רגליה יורדות מוות, שאול צעדיה יתמוכו. כל מי שהיה בדברים כאלה, יודע שאין שום דבר ערכי ועמוק בדברים כאלה צדדיים. שום דבר. זה מאוד חיצוני וזה יכול למשוך, אבל אין בזה שום דבר ערכי. ובסוף אתה מאבד, לא נשאר כלום מהחיצוניות הזאת, ואתה קצת ערך שהיה לך בבית, גם את זה אתה מאבד. אורח חיים פן תפלס, אם אתה את החיים שלך, אתה מכוון לתפיסות חיצוניות כאלה, נעום מעגלותיה לא תדע. הדרך שאותה אישה זרה, כן, שזה בעצם כל התפיסות החיצוניות, שהן חיצוניות, הן מושכות אותנו, הן הולכות לא לכיוון הנכון של החיים. אתה לא תדע לאן זה לוקח אותך. ואתה בנים שימעו לי, ואל תסורו מאמרי פי. אומר שלמה המלך, תקשיבו לי. הרחק מעליה דרכך ואל תקרב אל פתח ביתה. לא להתקרב לתפיסות החיצוניות האלה, זה רב אמר. פן תיתן לאחרים הודיך ושנותיך להחזרי. פן יסבעו זרים כוחיך ועצביך בבית נוכרי. אתה תגמור את כל החיים שלך על הבל ועל ריק ועל שטויות. אני דיברתי לא פעם בחיים שלי עם אנשים שהם בגיל מבוגר, הרבה הרבה יותר מכם. כן? יותר מבוגרים מהמבוגר שביותר שאני נמצא פה. והם אמרו לי, החיים, נתתי את כל החיים, את כל האנרגיה שהיה לי להבל ולריק. תפיסות חיצוניות שבעיתם ובזמנם נראו עולם ומלואו, אבל זה נופת תיטופנה. שפתי זרה, זה רק חיצוני. חלק משמן חיקה, אבל זה לא, אין שום פנים בפנים. כלום, כלום, לא נשאר שום דבר מזה. ונהמת באחריתך בכלות בשרך ושעריך. אחר כך אתה תצטער על זה מאוד, תבכה על זה. אבל לפעמים זה כבר מאוחר מדי. לפעמים קורה אדם שהוא כל כך שוקע בתפיסות החיצוניות האלה, מה שמתקיים בו הפסוק שאמרתי לכם מקודם, רגליה יורדות מוות, שאול צעדיה יתמוכו. אתם יודעים שמוות זה כבר דבר על חזור. נתפסים, לפעמים זה כבר מצב שאי אפשר לחזור בחזרה. אני הכרתי אנשים כאלה. ואמרת, איך שנאתי מוסר ותוכחת נעץ ליבי? הרי אמרו לי והזהירו אותי, איך לא שמעתי? ולא שמעתי בקול מוריי ולמלמדיי לא היטיתי אוזני. כמעט הייתי בכל רע בתוך קהל ועדה. אומר שלמה המלך, תקשיב לי, שתי מים מבוריך, מים מתוך הבור. אתה הולך ברחוב, אתה לא רואה, המים מוחבאים בפנים, אבל זה עומק. ונוזלים מתוך בעריך, יפוצו מעיינותיך חוצה, ברחובות פלגי מים. תתחבר אל העומק ואז תנבע החוצה. יהיו לך לבדיך ואין לזרים איתך. יהי מקורך ברוך ושמח מאשת נעוריך.
איילת אהבים ויעלת חן, זה הפסוק שהגמרא דרשה אותו מקודם. זה הפרק הזה. דדיה ירבוך בכל עת באהבתה תשגה תמיד. תתחבר אל התורה, אל מה של התורה יש להציע לך. תפיסות של עומק, זה יהפוך אותך לאדם שמחובר לתוך עצמך, מחובר לדבר הנכון. אתה תהיה אור, מקורך, אתה תאיר לכולם. ולמה תשגה בני בזרה ותחבק חק נוכריה? למה אנחנו מחפשים את כל התפיסות החיצוניות שהן לא שייכות לעניין הזה? למה? אז מה שבעצם פה אנחנו היום למדנו, שבעצם יש לנו נטייה באופי שלנו. אנחנו מושפעים, אנחנו עירניים, אנחנו סקרניים, העיניים רואות והאוזניים שומעות, ואנחנו כל כך חשופים למסרים שנעים מסביבנו. ואנחנו מאוד נוחים להיות מושפעים, מאוד נוחים להיות מושפעים. שכמעט כל מה שאנחנו חושבים זה איזשהו משהו, דבר שראינו, שאמרו לי שאי פעם ספגתי והוא נתפס אצלי. כמעט שום דבר זה לא חידושים מקוריים שלי. המקסימום זה גם דברים ששמעתי ואני עושה איתם משהו, מפתח אולי אותם, אבל זה לא דרכים חצבות שאני פתחתי אותם. אנחנו כל כך מושפעים, אבל אנחנו לא כל כך מושפעים מהדבר המרכזי בבריאה. בורא עולם מראה את עצמו אלינו. הנביא אומר, שאו מרום אליכם וראו מברא אלה. אנחנו רואים איזה ביצוע של איזה גאדג'ט, אנחנו משתגעים, וואו, איזה דבר, איזה דבר. מהשמש זה לא דבר מפליא. פשוט פעם מתפעל מהשמש, וואו, איזה דבר. אנחנו לא מתפעלים, זה לא תופס אותנו. אנחנו מתפעלים מכל שטות, אבל מהדבר האמיתי הרציני, אנחנו אדישים אליו, הוא מרום עיניכם וראו מברא אלה, המוציא במספר צבאם, איזה יופי, איזה פלאי פלאות, כל בריאה, מי שמתבונן בה, רואה את החוכמה שמושקעת בה, זה הרבה יותר משוכלל מכל שכלול שתמצאו שבני אדם ייצרו. אבל לא מתפעלים. אומר לנו הנביא, כן, זה עונש. זה מתקיים בכם עונש. הנביא אומר, זה עונש, 18 קללות קילל, כל המערכות של שכל, הכל, יסתלק מכם, כל המערכות. ועוד בסוף, לא רק שאת השכל לא יהיה לנו, אלא מי שינהל אותנו, זה נערים, תעלולים, נקלה בנכבד. זה מה שיקרה לנו, וזה מה שקורה לנו. כל כותרת בעיתון אומרת את זה. זה מה שקורה לנו. לא רק שאנחנו לא חופרים בורות, אנחנו חופרים בורות נשברים אשר לא יאכילו המים. ובזה אנחנו מתפעלים. תחשבו כמה היום יש אנשים יכולים לדבר שעות על איזה שני אנשים ריקים מתוכן שהוא עשה ככה, והוא עשה ככה, והוא עשה ככה. הוא חבל על הזמן, תגיד, אתה בסדר? הוא אמר והוא לא אמר. יש הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, אולי נדבר עליו קצת? לא, זה לא מעניין. מה, עכשיו תפילה? זה אחר כך. אנחנו, משהו פה קורה, אומר הנביא, זה עונש. אתם מקיימים מצוות בצורה שהיא חיצונית, היא מושלמת, אבל חיצונית. אין לב, אין עבודת השם פנימית, אין התרגשות, אין איזושהי התעלות. אתם נותנים תמיד את החוץ בלי הפנים, אז גם החוכמה שלכם, היא לא שהיא לא תהיה, היא תהיה, אבל היא לא משפיעה, היא כאילו נעלמה, כאילו עבדה. עבדה, היא מסתתרת. היא לא משפיעה עלינו. הכל יש, אבל אין כלום. הכל יש ואין כלום, הכל יש ואין כלום. על היסוד הזה, כן, עד כאן זה מה שרבי ירוחם מדבר בשיעור שהוא דיבר שם בישיבת מיר לפני כמעט 100 שנה, אבל קצת פחות, אבל רציתי לקרוא לכם קטע, מגמרה, כמה גמרות, גמרות, כמה דברים, נושא. תראו קצת את המעשה ברבי ישוע בן חנניה שהלך לכרך גדול שברומי. היה מעשים שבכל יום השלטון בארץ ישראל אחרי החורבן היה שלטון רומאי, והיה שלטון מאוד מאוד קשה ואכזרי. וזה רבי ישוע בן חנניה ועוד תנאים היו נעים על הציר של ארץ ישראל ורומא לבוא להפר גזרות והיו צריכים שתדלנות. כשהוא הגיע לכרך גדול שברומי, אמרו לו, תינוק אחד יש בבית האסורים יפה עיניים וטוב רואי וקבוצותיו סדורות לו טלטלים. מאוד יפה. והוא עומד בקלון. כן, אני אקרא לכם את הנוסח של הבבלי, מה שכתוב בבבלי. בירושלמי יש תוספת של קצת מילים על המעשה, אותו מעשה, אבל עם תוספת של קצת מילים. בירושלמי כתוב שהוא עומד בקלון, זאת אומרת, הולכים למכור אותו, השם ישמור, לזנות. ילד.
והלך רבי יהושע לבודקו. אמר רבי יהושע, בוא נראה, אולי נבדוק את הילד, אם איזה ילד שווה, נוציא אותו. כשרק מתחילים לקרוא את המעשה, זה משהו פה מאוד תמוע, רק שני אבימו הילד מכוער, לא, אין מצווה להציל אותו, רק ילדים יפים מצילים. מה זה דבר הזה? מה קורה פה? מה זה הלך לבדוק אותו? הלך ועמד על פתח בית האסורים. אמר, מי נתן להם שיסה יעקב וישראל לבוזזים? זה פסוק בישעיהו. עמד פתח בית, הוא ככה צעק לה, שהילד ישמע אותו. מי נתן להם שיסה יעקב וישראל לבוזזים? מי גרם שעם ישראל ככה בצרות? ענה אותו תינוק ואמר, הלא השם זוכתנו לו, ולא אהבו בדרכיו הלוך, ולא שמעו בתורתו. הוא המשיך את הפסוק. הילד הכיר את הפסוק, הוא המשיך את הפסוק. אם היום תשאלו ילד, למה היה פיגוע? כבר הערבים שונאים אותנו. הוא לא המשיך את הפסוק. הילד ההוא ידע להגיד למה. למה היה פיגוע? הלא זו השם חטאנו לו, ולא אהבו בדרכיו הלוך, ולא שמעו. אמר, מיד זלקו עיניו דמעות, התחילו. רבי ישוע בן רבי שמעון חנניה התחיל לבכות. אמר, מובטחני בו שמאור הוראה בישראל. אני בטוח, הילד הזה יצא רב גדול. העבודה, הוא נשבע, שניזז מכאן עד שהבדנו בכל ממון שפוסקים עליו. אני הולך מוציא אותו, לא משנה כמה כסף ירצו עליו, אני הולך קונה אותו. אמרו לו, זז משם עד שפדאו בממון הרבה. באמת היה יקר, אבל שחררו אותו, ולא היו ימים מועטין עד שהורה הוראה בישראל. ומנו, איך קוראים לו? מי זה הילד הזה? רבי ישמעאל בן אלישע. זה רבי ישמעאל בן אלישע. ממשיכה הגמרא, זה גמרא בגיטין, באניזוקים וזה גם בירושלמי. לא, לא זה. אמר רב יהודה, אמר רב. הגמרא מיד ממשיכה. מעשה בבנו וביתו של רבי ישמעאל בן אלישע. היה מעשה בשני ילדים של רבי ישמעאל בן אלישע. שנשבו לשני אדונים. הילדים שלו, כן, היה מלחמה בארץ ישראל, שבו אותם. אחד נשבע לאדון אחד, והשני נשבע לאדון אחר. לימים נזדווגו שניהם במקום אחד. משני האדונים האלה, נפגשו באיזה בר שם, ברומי, ביחד. זה אומר, יש לי עבד שאין כיופיו בכל העולם. יש לי עבד, יפה, תואר, אין דברים כאלה. וזה אומר, יש לי שפחה שאין בכל העולם כיופיה. הוא אומר לי, יש דווקא אחת, אישה יפיפייה, שפחה, אין דברים כאלה. אמרו, בוא ונסיים זה לזה ונחלק בוולדות. אז בואו נחתן את שני האבד ואת השפחה. והילדים, הם ילודו ילדים כל הזמן, הם יפים כמותם. אני זוכר שכשאני הייתי ילד בכיתה זין, אז היה לי מורה שהוא היה חברותה של הסטייפלר. אז הוא אמר לנו פעם, כן, על רעיונות מהסוג הזה, הוא אמר שפעם היה איזה אחד שהוא היה חכם גדול, גאון גדול, אבל הוא היה מכוער. והוא הכיר איזו אישה שהיה מאוד מאוד יפה, אבל הייתה את מטומטמת. אז הוא אמר, אני אתחתן איתה, יצאו ילדים יפים כמוה וחכמים כמוני. מה שיצא בסוף, שיצאו יפים כמוהו וחכמים כמוה. זה גם עלול לקרות. אבל טוב, כאן בכל אופן אמרו, הוא יפה, היא יפה, הילדים זה בטוח יוצאים יפים. הכניסו לחדר, זה ישב בקרן זווית זה, וזו ישבה בקרן זווית זה, כל אחד התיישב, הכניסו את שתי עבד ואת השפחה. זו התיישבה בפינה, וזה התיישבה בפינה. זה אומר, אני כהן, בן כהנים גדולים, אשא שפחה, וזאת אומרת, אני כהן את בת כהנים גדולים אנשא לעבד, ובכו כל הלילה. מי אלה היו שני הילדים האלה? זה היו הילדים של רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול. עוד רגע נקרא עליו. הוא היה אחד מעשרה הרוגי מלכות. זה לא ישמעאל בן אלישע הילד שנפדה מקודם. זה לא אותו אחד. ובכו כל הלילה. זאת אומרת, אני כמעט בוודאות אומר שזה היה לא אותו אחד. עוד רגע תראו למה. היו שני רבי ישמעאל בן אלישע. כיוון שעלה עמוד השחר, הכירו זה את זה. השמש העירה, פתאום נהיה אור בחדר, פתאום הם קלטו שהם אחים. זה שני ילדים, הם לא ידעו שהם אחים. כן, שני האדונים לא ידעו, וגם הם לא הכניסו אותם לחדר אחד, היה בלילה, אמרו להם,
והם, כל אחד ישב בצד שלו ובכה, וזה ישב בצד שלו ובכה, אמר, אני כהן, אתכן זה שפחה עם עבד, מה זה? בבוקר השמש העירה, פתאום קלטו. אנחנו מכירים, אנחנו אחים. ונפלו זה על זה וגאו בבחייה שיצאה נשמתן. ועליהם כונן ירמיהו, על אלה אני בוכייה, איני, איני יורדה מים. כי רחק ממני מנחם משיב נפשי, היו בניי שוממים כגבר אויב. זה מאוד מעניין, שתי סיפורים על יופי, ילד יפה, במקרה קראו לו ישמעאל בן אלישע, ושני ילדים של רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול, שגם הם היו מאוד מאוד יפים. גם רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול היה מאוד מאוד יפה. איפה אנחנו יודעים את זה? הוא היה אחד מעשרה הרוגי מלכות, והגמרא וחז"ל מספרים את זה. אני אקרא לכם מהפיוט, הפיוט שאומרים האשכנזים ביום הכיפורים בסדר העבודה. אלה זכרה ונפשי עליי אשפחה. אני קורא את זה בקצרה, לא את כל הפיוט. כי בימי עשר לא עלתה ארוחה לעשרה הרוגי מלוכה. וקרא לעשרה חכמים גדולים, מביני דת וטעמיה בפלפולים. דין ומשפט זה לאשורו, ואל תעוותו בחזב לאומרו. הוא קרא לעשרה תנאים ואמר להם, יש לי שאלה, דין, תורה, אני רוצה שתשפטו לי אותו. ואל תעוותו אותו, זה את האמת. כי אם הוציאו לאמיתו ולאורו, מה השאלה? כי ימצא איש גונב נפש מאחיו מבני ישראל, ויתאמר בו ומחרו. מי שלוקח ומוכר, כן, הוא תופס יהודי, יהודי שתופס יהודי, ומוכר אותו ומתאמר בו. מה דינו? הם כענו לו ומת הגנב ההוא. כזה מצב, דינו של היהודי שלוקח, גונב נפש מישראל, מתאמר בו ומוכר אותו, מוות. נם, נם זה ענם, ענה להם. איי אבותיכם אשר אחיהם מחרו, עשרה אחים, מחרו את יוסף. לאורחת ישמעאלים סחרו, ובעד נעליים נתנו. ואתם, קבלו דין שמיים עליכם, כי מימי אבותיכם לא נמצא ככם. ואם היו בחיים, הייתי דנם לפניכם. אומר, אם עשרת השבטים היו פה, הייתי דן אותם דין תורה עכשיו. איך אתם מחרתם יהודי? הם לא, אתם עשרה כנגדם, קבלו דין שמיים. אם היה מגיע להם עונש מוות, קבלו עליכם עונש מוות. ואתם תישאו אבון אבותיכם. אתם מבינים לבד שהם שומעים דבר כזה, אומרים, בוא נו, הוא השתגע. קיסר עף על עצמו, הוא בעולם, מה, אני עכשיו עשרה שבטים, מה הקשר? ומתי מענישים אחד בעונש של השני? עכשיו, אתם יודעים שתנאים זה גמרות, היו נותנים עיניים במי שעושים אותו גל של עצמות, זה לא בעיה פה לפתור את הבעיה, זה לא היה כאן עניין. אבל הם מבינים שאם קורה דבר כזה מוטרף, זה אומר שיש כאן משהו משמיים. חלו וזעו ונעו כולמו. כולם, כן, שתוממו. על רבי ישמעאל כהן גדול נתנו עינימו. כולם הסתכלו על רבי ישמעאל. להזכיר את השם, לעלות לאדונימו, להזכיר את השם המפורש. זאת שאלה בשמיים. זה אמיתי או לא אמיתי? מה קורה פה? לדעת אם יצאה הגזרה מעת אלוקימו. האם זה גזרה משמיים או שזה משום שוגע? תהה רבי ישמעאל עצמו והזכיר את השם בסילודים. שם קודש, אנחנו לא... ועלה למרום ושאל מאת האיש לבוש הבדים. הכוונה הייתה, זה מלאך, לא משנה את ה... ונם, וענה לו, קבלו עליכם צדיקים וידידים, כי שמעתי מאחורי הפרגוד, כי בזאת אתם מלכדים. זה גזרה משמיים. ירד והגיד לחבריו מאמר קל, וציווה בליעל להורגם בכוח ולאל. מיד, מיד אמר, תרגו אותם. הם קיבלו, מוכנים. ושניים מהם הוציאו תחילה, שם גדולי ישראל. בתוך העשרה, שני הרוגי מלכות הראשונים, מי היו? רבי ישמעאל כהן גדול ורבן שמעון בן גמליאל נשיא ישראל. את הכהן הגדול ואת נשיא ישראל. רשב"ג, רבן שמעון בן גמליאל. אמר רבי ישמעאל כהן גדול, קרות ראשו תחילה. כל אחד, כן... כל אחד ביקש למות ראשון כדי לא לראות איך הורגים את השני. רבי ישמעאל כהן גדול אמר, תהרוג אותי קודם שאני לא אראה אותו. והוא אמר לו, תהרוג אותי קודם שאני לא אראה הורגים אותו. וענם לו, כן, אמר לו רשב"ג, ארגני תחילה ועל ערה במיטת משרת לדר במעון. אני לא רוצה לראות איך שהורגים כהן גדול. תהרוג אותי קודם.
כל אחד ביקש למות ראשון. ורבי ישמעאל כהן גדול אמר, תהרוג אותי קודם, אני לא רוצה לראות שהורגים נשיא בישראל. להפיל גורלות ציווה הצפעון. אז הקיסר אמר, טוב, תעשו גורל. זה רוצה ראשון, זה רוצה ראשון, הגרלה. ונפל הגורל על רבן שמעון. יצא שרבן שמעון מגמליאל יהרג ראשון. לשפוך דמו מהר כשור פר, מיד הרג אותו על המקום. וכשנחתך ראשו נטלו רבי ישמעאל וצרח עליו בקול מר כשופר. אז רבי ישמעאל לקח את הראש הקרות ובכה עליו. איי, הלשון הממהרת להורות באמרי שפר. כן, הלשון שדיברה דברי תורה. בעוונות איך אתה לוכחת את האפר. מה מאוד בכה עליו בחרדה? בכה ובכה רבי ישמעאל כהן גדול. בת בליה לכל בחייתו של רבי ישמעאל עמדה. הבת של הקיסר שמה, שמעה את הצרחות, באה לראות מה קורה, מה הבלגן. תואר יופיו בליבה חמדה, היא ראתה את רבי ישמעאל כהן גדול, היה יפה תואר. היא אמרה, וואי, זה יפה, אני רוצה אותו. ושאלה מאת אביה חייתו להעמידה. היא ביקשה מאבא שלה, אמרה, תשמע, חבל כזה אחד להרוג אותו. לפני שאתה הורג אותו, שיקלפו את האור פנים שלו, ויעשו את זה על בובה לפחלץ אותו. נשמור את הצורה שלו, כן, אחר כך תהרוג את הבן אדם, אבל את הפנים תשאיר לו, חבל, כאלה פנים יפות. ניעץ בליה על דבר זה לעשותו, להפשיט אורו מעל פניו שעלה מאיתו. ולא עיכב דבר זה לעשותו, מיד אמר להביא את המומחים לקלף אותו. רבי ישמעאל כהן גדול ישב וקלפו לו את הפנים, סנטים אחרי סנטים, והיה בשקט. וכשהגיע למקום תפילין צרח בקולמר ליוצר נשמתו. וכשהגיעו לאיפה שהתפילין מונחות, הוא צרח, שם יצאה נשמתו. זה מה? שני הרגעי המלכות ראשונים, רבן שמעון בן גמליאל ורבי ישמעאל. שימו לב, הבנים, הבן והבת של רבי ישמעאל בן אלישע, בגלל האבא שלהם היה יפה, והם בגלל היופי שלהם, רצו לקחת אותם לדבר שאסור לעשות, עד שיצאה נשמתם. הכל סוגיות פה של יופי. הסוגיות האלה נמצאות איפה? ברומא. רומא, אתם יודעים, בנבואות הם נקראים כמו חזיר. למה חזיר? חזיר, ההטלפיים שלו, כן, יש לנו כמה סימני טהרה בבהמות. מפריס פרסה, א', ב', שוסע שסע, שהפרסה שלו היא שסועה כמו שתי ציפורניים, ומעלה גירה. לחזיר, הסימנים החיצוניים יש לו. הוא שוסע שסע, והוא מפריס פרסה. יש לו פרסה שסועה. תראו, כמו שתי ציפורניים כאלה בכל רגל. ממש כמו לטלה, כמו לפרה. מה חסר לו? הסימן הפנימי. המעלה גירה זה אין לו. שמים לב? החיצוני יש לו, פנימי אין לו. שומעים? האוזן שומעת? חיצוניות יש. הם תמיד, כן, עשיו, וכל אלה שולחים בדרכו של עשיו, הם עושים את הפשעים הכי גדולים, אבל תמיד הם פושטים את, כן, הגמרא אומרת, שבהמה שכשהיא שוכבת, אז את הרגליים שלה היא מכניסה פנימה. ככה היא קוראת. חזיר כשהוא שוכב, אז הוא, את הרגליים שלו הוא פושט קדימה. ואת הגמרא, למה? הוא מראה את הרגליים שלו. ראו כשר אני. זה הסימן כשרות שלו. הוא מראה, תראו, אני כשר, אני כשר. זה עשיו. עשיו, שים את כל הפשעים שבעולם. מבפנים, מושחתים לגמרי. אבל תמיד הם רוצים להיראות יפים. ראו כשר אני. אנחנו אומנים, אנחנו מתורבתים, אנחנו, אבל הכל רשע ופשע. התרבות שהיא כל כולה חיצוניות, כשהיא רואה יהודי שהוא כל, שיש לו המון חיצוניות, אותו ילד שנתפס לקלון רבי ישמעאל בן אלישע, הבנים של רבי ישמעאל בן אלישע שהיו יפים, או רבי ישמעאל בן אלישע בעצמו, יש לכם כזה אחד, תשמרו אותו, לא, תהרגו אותו, רק את הפנים תשאירו. הם מתפסים רק לסוגיות של חיצוניות. אין שום סוגיה של פנים, כלום, שום דבר. יש לך כזה דבר. ביהדות, אצלנו ביהדות הרי אנחנו מצווים, זה כלי וענווהו, כל דבר צריך להיות יפה, כל מצווה צריכה להיות יפה, כמה שיותר יפה, כמה שיותר יפה. אבל לא להיתקע ביופי. אם אנחנו נתקעים ביופי, זה בדיוק מה שהנביא אומר לנו. כן, בפי ובשפתיו כיבדוני, אבל ליבו רחק ממנו, עושים את זה הכי יפה, אבל אין לב, אין פנים. אנחנו אמורים לקשה דבר, כי הקישוט מושך אותנו, מפנה אותנו, כמו הנחיה, אל הפנים.
אם זה חשוב בעיניך, אז אתה מאפה את זה ומחשיב את זה. כשאדם, כן, אמור להיות יום אחד באיזה מערה, הוא לא משקיע שם, חבל על הזמן, הוא רק לילה פה. אבל אם הוא אמור לגור פה 50 שנה, אז הוא ישפץ, יעשה יפה. היפה לא נותן משהו פרקטי. אבל מה? זה הבית שלי, זה חשוב לי, זה יפה. כשזה חשוב, היופי החיצוני מחשיב את הפנים, את התוך. ביהדות מצוות צריכות להיות יפות, אבל לא להתעקע בקטע החיצוני. תראה, תראה איזה יופי, תראה איזה יופי. מה? זה לא היופי. הבפנים החשוב. ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה, הכל חיצוני. בעשיו כל הסוגיה, רק יופי, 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 יופי. ביהדות אומר לנו המהר"ל, פנים זה סוגיה של פנים, זה אותם אותיות. פנים, פנים. חוכמת אדם תאר פניו. אדם שיש לו חוכמה, חוכמת אלוקים, רואים את זה על הפנים שלו, הוא מקרין. מה רואים על הפנים? מה רואים על הפנים? רואים על הפנים. רואים, אדם שלא מתורה, רואים את זה על הפנים שלו. חוכמת אדם תאר פניו. רואים, רואים, פשוט שרואים. רואים את זה על הפנים. פנים זה סוגיה של פנים. הם נתפסים לסוגיות של יופי. גם אנחנו. אבל אצלנו זה השלמה, זה בעצם ה... איך אומרים? זה הדובדבן שעל הדבר האמיתי, על הסוגיות של הפנים, לא נשארים רק עם הדבר החיצון. נשארים עם הדבר הפנימי קודם כל. לא עם סוגיות חוץ, עם סוגיות פנים. היה רבי ישמעאל ורבי שמעון יוצאים להיהרג. זה מכילתא, זה ברייתות. אמר לו רבי שמעון לרבי ישמעאל. רבן שמעון בן גמליאל אמר לרבי ישמעאל, הם בדרך יוצאים להיהרג, זה דקות אחרונות. רבי, ליבי יוצא שאיני יודע על מה אני נהרג. לא, אני משתגע, בעברית שלנו, כן, משתגע. אני לא יודע למה הורגים אותי. לא יודע, היום כשאם ערבי רוצח יהודי, יש שאלה למה הוא נהרג? השאלה היא למה הוא לא הרג אותך עד עכשיו. הם שמחים לעשות את זה. כאילו, מה זאת אומרת למה? הם שונאים אותנו. עכשיו, פה זה לא ישמעאל, פה זה עשיו. בידוע הלכה, עשיו שונא ליעקב. מה זה למה הורגים אותנו? קחו את זה, אני לא מבין. הרי כולם הסתכלו על רבי ישמעאל כהן גדול, הוא שאל בשם, גזרה היא משמיים. נו, גזרה משמיים, יש עוד סיבור. סגור. מה זה? ליבי יוצא שאני יודע על מה אני נהרג. בשבילנו, אנחנו רואים כאלה חזלים הזה, הכל פשוט, הכל ברור, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא, שאלו למעלה ולמטה, אין שאלות. עדיין שם יש שאלה. גזרה משמיים, אנחנו מקבלים את זה, אין ויכוח. בדרך כלל כשאנחנו שואלים למה, כי אנחנו לא מסכימים. כשאני שואל, כן, היום, הורה בתקן, אומר לילד שלו, תעשה את זה ואת זה. אז הילד שואל, למה? אבא צריך להסביר לו למה, כי אם לא, הוא לא מסכים. צריך להסביר לו, שיהיה רציונל, אם לא, לא, מה פתאום? לא עושה. אז אם אנחנו יודעים שבסיפור הזה, מהשמיים הסכימו, אז אנחנו אולי היינו שואלים למה. אז למה הם שאלו למה? כי הם לא שאלו למה כמו שאנחנו שואלים למה. קבלו עליכם, קיבלו עליהם, יצאו להריגה, אין ויכוחים. נתנו את הראש, בוא. כלומר, זה נכון. יש 10 הרוגי מלוכה, וזה משמיים גזרה עלינו, זה נכון. וזה, אבל השאלה היא, אם זה בגלל 10 האחים שמכרו את יוסף, יש הרבה צדיקים בדור. אומר לו רבן שמעון בן גמליאל, בחרו אותי אחד מהעשרה, יש סיבה שגם קשורה אליי. אז יש איזה גזרה משמיים, אני יודע. זה שהם שונאים אותנו, אני גם יודע, אבל זה לא כל כך משנה. מה שאותי מעניין, זה רגע לפני שאני מת, אומר רבן שמעון בן גמליאל זה, אם זה מגיע, בא, פוגש אותי באופן אישי, זה אומר שיש לי משהו פה לתקן בדבר הזה, ואני לא יודע מה. רגע כזה גדול, למות על קדושת השם ולא לדעת על מה, איזה משהו שהוא מיוחד רק לי, לא איזה מצווה כללית. ליבי יוצא שאני יודע על מה אני נהרג. על מה? אתם שומעים? כן, מה שאני אראה, מתאר לכם עכשיו, זה, הרי זה גם לא כל הסיפור. זה כל הסיפור, לפחות באוזניים שלנו. סוגיות של פנים, של פנים, של פנים. אמר לו רבי ישמעאל לרבן שמעון, מימיך בא אדם אצלך לדין או לשאלה? קרה לך פעם שמישהו יגיע לשאול לדין תורה, או לשאול איזו שאלה הלכתית, ועיכבתו עד שתהיה שותה כוסך ונוטל סנדלך או עוטב תליתך? ואמרת לו, טוב, שנייה, אני אגמור את הקוסטה, או שאני אמרת לו, שנייה, אני אשמת את החליפה, אני אצא, אני אבוא, חכה רגע, שנייה. אז הוא אמר לו את זה בצורה רטורית, כן? לא שהוא שאל אותו, האם היה?
כנראה שהיה בחיים אי פה אי שמה שהוא עיכב מישהו שבא לשאול שאלה. אמר לו, אמרה תורה, אם ענה תענה אותו, אסור לענות יהודי. מה זה ענה תענה? אם ענה אותו, תענה אותו. מה זה אם ענה תענה? מה זה הכפילות? אחד עינוי מרובה ואחד עינוי מועט. התורה אוסרת לענות יהודי. ענה תענה, כנראה עינוי מכלשהו, לא משנה מה, כזה או כזה, קטן שלא יהיה, אסור. מישהו בא לשאול אותך שאלה, אתה אומר לו, חכה רגע, מה חכה רגע? אתה... מיד, עכשיו. מה, אני עובד אצלו? מה, הוא משלם לי כסף? מה זה הדבר הזה? יהודי צריך, מה זה זאת אומרת? יהודי צריך. יש לנו מושג. לנו זה לא המושגים שלנו בכלל. הוא יהודי פשוט, זה תנא, רבן שבו, נשיא ישראל, יש לו דין של כבוד של מלך, צאצא של מלכי בית דוד. מישהו בא לשאול שאלה, אמרתי לו, שנייה, רק רגע, אני גומר, שם את החלק, אני אצא החוצה, עוד רגע. לא, ענה תענה. קרה לך פעם? אמר לו, ניחמתני רבי. רבן שבו מגמליאל אמר לרבי שמואל בן אלישע, אמר לו, הרגעת אותי. עכשיו אני יודע למה אני נהרג. מה אני בתמונה? יש לי תיק. יש לי תיק בשמיים. אנחנו רבנו באמת, מה זה כלום, שום דבר, מה זה עבירה בכלל? איך אומרים, העבירות שלהם זה יותר מהמצוות שלנו. מה הוא, הוא הלך לעזור לו, אז טיפה השתהה, טיפה רגע. על זה הוא הלך למות. אתם תופסים כמה אנחנו לא מבינים סוגיות של עומק, סוגיות של פנים, של איכויות, מה זה מצווה אחת קטנה? מה זה לאו אחד קטן, אם ענה תענה אותו אפילו עינוי כלשהו למישהו, פעם אחת? מה זה יכול להגיע? מה... אין לנו בכלל את העולם הזה. אנחנו, מה זה כלום, זה כלום, הכל כלום אצלנו. וכשנהרגו רבי ישמעאל רבי שמעון ורבי ישמעאל, כשהרגו אותם את שניהם, אמר להם רבי עקיבא לתלמידיו, התקינו עצמכם לפורענות. רבי עקיבא היה באותו דור. הוא גם מעשר הרוגי מלכות. הוא אמר, גם אותו הרגו בסוף. עוד אכזריות איך שהרגו אותו. הוא אמר, התלמידים שלו, רבותיי, תתכננו, הולך להיות תקופה קשה. למה? שאילו טובה עתידה לבוא בדורנו, לא היו מקבלים אותה אלא רבי שמעון ורבי ישמעאל. אם היה מגיע לדור שלנו איזה משהו טוב, הראשונים שהיה מגיע אליהם זה הרבי ישמעאל ורבי שמעון. ואם שניהם אלה נהרגו, סימן שאין טוב אמור לרדת לדור הזה, רק רע הולך להיות פה. אם זה תפס אותם, או קל וחומר, מה הולך להיות איתנו? אלא גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם שפורענות גדולה עתידה לבוא בדורנו. וסילק אלו מבינותינו שנאמר הצדיק עבד, ואין איש שם על לב, ואנשי חסד נאספים בעין מבין, כי מפני הרעה נאסף הצדיק. שאומרים למה זה קורה, למה זה קורה, למה זה קורה. זה קורה כדי לחפר עלינו. השם ישמור מה שהיה צריך להיות בדור, לוקחים אחד כזה יעלום, הוא מחפר על כולם, אבל גם את זה אנשים לא מבינים. מישהו עשה תשוב ואחרי זה צדיק שנפטר? אנחנו לא עושים שום דבר, לא זזים. אין לנו שום תפיסה של, תראו את הפסוק שהוא מביא להם, זה גם ישעיהו. הצדיק עבד ואין איש שם הלב. אומר להם רבי עקיבא, רבותיי, תשימו לב, יש בעיה חמורה בדור. אם היה מגיע משהו טוב לדור הזה, זה השתיים אלה היה מגיע להם. ולא שהם לא קיבלו אלא הרגו אותם, זה אומר שהמצב קשה. פורענות אמורה להגיע, זה דורש מאיתנו. הצדיק עבד ואין איש שם הלב. ואנשי חסד נאספים באין מבין, כי מפני הרעה נאסף הצדיק. אם זה קורה, זה אומר שיש כאן רעה, יש צרה גדולה בעולם. ואומר, יבוא שלום ינוחו על משכבותם הולך מרחו. הם יבואו הולכו בשלום, אבל... זה לא פשוט מה שהולך להיות. בקיצור, מה שאנחנו כאן לומדים היום, כן, זה תוספת, כן. רבי ישמעאל בן אלישע, אמרתי לכם מקודם, זה שני אנשים אותם רבי ישמעאל בן אלישע. כן, זה תוספות מפורש, מסכת מנחות. רק תעשו רק, איך אומרים, של החשבון, רק שתשימו לב. רבי ישמעאל בן אלישע ורבן שמעון בן גמליאל, הם היו בדור החורבן. בדור החורבן. זה היה הדור, כן, רבי עקיבא גם היה חי אז, אבל הוא היה יחסית עוד... דור החורבן זה רבן יוחנן בן זכאי.
רבי ישמעאל כהן גדול, הוא היה כהן גדול, זה היה בזמן הבית עוד. זמן הבית וזמן החורבן. אחרי רבן יוחנן בן זקן יש רבי אליעזר, הוא היה תלמיד, אחד מהתלמידים שלו. רבי יהושע בן חנניה הוא בר פלוגתא של רבי אליעזר, התלמיד של רבן יוחנן בן זכאי. וכשרבי יהושע בן חנניה, כתן הזקן, נוסע לרומי, הוא מוצא שם ילד, והילד הזה זה רבי ישמעאל בן אלישע. לימים הוא יהיה רבי ישמעאל בן אלישע. הסיפור הזה היה סביר להניח הרבה אחרי שרבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול, כבר לא היה חי. זה אומר תוספות במנחות. וזה חשבון פשוט. סליחה, אבל זה לא סתם שהפרשה הזאת, אתם רואים, הגמרא כאילו כורכת אותם ביחד, כאילו זה אותו, הכל באותו מעניין, עניין באותו עניין. כמה יש ללמוד, כן? סוגיות של פנים, סוגיות של פנים, כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. רבי ישמעאל כהן גדול היה יפה תואר, יופי זה דבר חיצוני. ולאן הוא נכנס? לפני ולפנים. אנחנו, מה שלפני ולפנים בדרך כלל לא מפארים. אנחנו, מתי אנחנו מסתדרים? כשאנחנו בתוך הבית וכשיוצאים מהבית. כשאנחנו יוצאים מהבית. אבל רבי ישמעאל כהן גדול, הוא היה נכנס לפני ולפנים, זה יופי פנימי. הכל פנים, הכל סוגיות של פנים. וזה הקטסטרופה, זה הדבר הנוראי. ככל שאנחנו מאבדים סוגיות של פנים, אז המצוות שלנו והלימוד תורה שלנו הוא מלומדה, הוא חיצוני. גם אם הוא נעשה, הוא חיצוני. אם הוא חיצוני, הוא גורם לנו להיענש מידה כנגד מידה, ועוד קצת שכל, עוד קצת נקודות פנים שיש לנו, גם את זה אנחנו מעבדים כעונש. ואז מה קורה לנו? המצוות והתורה שיתבונה אחר כך, הם עוד הפעם יהיו עוד, עם עוד פחות פנים, כי אנחנו מאבדים חלקים כל הזמן. וזה יגרום בתורו לעשות דברים עוד יותר חיצוני, שזה יגרום בתורו לעונש עוד יותר חמור. זה מה שמסביר את מה שקורה, את הירידה הזו מדור לדור, מדור לדור, רק מדחי לדחי, מדחי לדחי. כל מי שרוצה להינצל מזה, רבי רוחם כאן, בהמלצה חמה לכולם, הוא מביא דברי ישעיהו הנביא, זה נבואה, קללות קללות, וזה עונש. על מה? כי אנחנו כל הזמן מורידים את המינון של הפנים ומפצים בסוגיות חוץ. ככל שהמצוות שלנו חלשות יותר בפנים, אנחנו טורחים לפאר אותם ולרומם אותם ולקשט אותם חיצוני. אז אני לא אומר להוריד מהחיצוניות, אני אומר בואו נשקיע בפנים. בואו, כן, גם אני, ביחד. אם אנחנו נדע קצת להתרגש מתורת השם תימה, משיבת נפש, להרגיש את המשיבת נפש, להרגיש טיפה את כל קיום מצווה, כל גישה לתפילה, עוד לפני התפילה להשקיע שנייה, שתי שניות, מי שלא הספיק לפני, אז באמצע התפילה לחשוב. דע לפני מי אתה עומד, עוד לפני שאתה מתפלל, רק לפני מי אתה עומד. טיפה לחשוב גם על מה אנחנו עושים, לפני מה, למה. טיפה לתת מקום גם לסוגיות פנים, לא להיות שקועים כל הזמן בחיצוניות של המצווה. זה חשוב. החיצוניות היא חשובה. אבל רחמון אלי בבוי, זה בא לה, הכל בא כדי לבנות את הפנים, לא במקום, לא תחליף. ככל שאנחנו ניתן יותר סוגיות פנים לדברים החיצוניים, אז במידה כנגד מידה, את אותם כלי נפש מפותחים מאוד שיש לנו בדור שלנו, הרבה שכל, שהוא בא לידי ביטוי בקולט בצורה נפלאה, כל מה שזה סביב, אנחנו רגישים מאוד לכל שינוי. אבל אנחנו לא קולטים שום דבר ברוחניות, שם זה לא משפיע עלינו. אנחנו נהפוך להיות לאנשים יותר מושפעים רוחנית. לנו קל. לנו קל לעבוד את השם. אנחנו מרגישים שזה קשה לנו. אנחנו עושים וזה כאילו רקע על רקע על רקע, אנחנו לא מתקדמים. אז הנה, איפה הנקודה, איפה הבאג, איפה הטעות? חיצוניות חשוב, זה כלי והנווה הוא חשוב מאוד, אבל זה הנחיה לפנים, להראות כמה זה חשוב. באמת חשוב לי? איפה הלב? תן טיפה לב. ניתן פנים, אז הפנים שלנו ייבנה מזה. ייבנה מזה כי הוא נמצא. החוכמה נמצאת, הכל נמצא. הכל נמצא, הקליטה, ההתפעלות חסרה. זה כאילו לא מדבר אלינו, לא נוגע בנו. פתאום זה יתחיל לגעת בנו. ונהפך להיות מאנשי מלומדה לאנשי לב. עם השקעה לא קשה, לא גדולה.